אני משחק ילד שנתקע במוזיאון יחד עם מאיה, שזאת מאיה שואף הנפלאה כמובן, ואנחנו צריכים למצוא דרך לצאת ממנו. הדמות שלי היא דמות של ילד שרוצה להיות רוקר, כזה כוכב רוק גדול, והדמות של מאיה היא חננה, שאוהבת להתעסק ולחטט בהיסטוריה. ואני עושה בלגן, והיא בעיקר מסתבכת יחד איתי. מה שכיף זה שיון ומאיה הם חברים נורא טובים שלי, אז אני רואה אותם גם ככה הרבה, אבל כיף מאוד לעבוד איתם שוב במסגרת אחרת, וזה נחמד. יש הרבה אנשים חדשים שיוצא לי לעבוד איתם בהפקה של הפסטיגל, לדוגמה מה קשור, שהם מאוד מצחיקים, מאוד מצחיקים, וזה קשה להישאר רציני איתם. ועוז אבי ואילנית לוי, והכרתי אנשים מגניבים והם מאוד נחמדים, ואני מקווה שיהיה לנו כיף חודשיים ביחד. זה שיש כמה משתתפים של בפסטיגל שהם יוצאי כוכב נולד, זה מאוד משמח אותי דבר ראשון לראות מה התוכנית הזאת עושה, ואיך באמת האנשים האלה שרק חיכו איך לפרוץ פרצו, וזה מראה שיש להם כישרון אמיתי ואוהבים אותם ורוצים אותם, וזה מאוד משמח אותי. ויש יתרון בזה שעברת את כוכב נולד, כי כוכב נולד זה נותן לך המון ניסיון על הבמה, אבל אני בטוח שכולנו נלמד משהו חדש, כי בכל זאת 6,000 איש בכל הופעה זה הרבה. בתור ילד הייתי הולך לפסטיגלים, אמא שלי הייתה לוקחת אותי, כן, אני הייתי התירוץ שלה ללכת, וראיתי הרבה פסטיגלים. בואו בהמונכם לפסטיגל להיות איתנו ולשמוח איתנו ולחגוג איתנו את החגים וגם לא את החגים, ובואו גם לראות את הילד שזכה בכוכב האמיתי איתנו על אותה במה, שר ורוקד.